רצח אורי אנסבכר, זיכרונה לברכה שמקום דמה, הותיר את הפלסטינים במבוכה, יצר תופעה חריקה. הפרטים הקשים שדלפו מהחקירה גרמו לכך שבאופן נדיר, והייתי אומר אף מטורלל, אף ארגון פלסטיני לא פורס את חסותו על הרוצח ערפאת ערפייה. שלום למזרחן, דוקטור עדי כהן, חוקר, עדי כהן, חוקר במרכז בגין סעדת. אהלן, שלום, תודה שבאת לאולפן, מה נשמע? טוב, תסביר לנו מה העניין, כלומר, יש פה... תגיד, החבר'ה הם מטורפים? טוב, בואו נגיד לך משהו. האמת זה בשאלה, אתה חותך אותי ככה באמצע, זה נומס. כי זה יותר חזק, זה יותר חזק. טוב, תענה לו. לא, נעלבתי, אבל לא חשוב. הנביא מוחמד, כאשר במסע הכיבושים שלו, אמר למאמינים שלו, אל תהרגו נשים, ילדים וזקנים. לא להרוג אישה, זה אחד. אז מה כן, זה ניתן? עזוב, שתיים, אסור לאנוס. הרי זה לא נכנס בקונטקסט של גם ילדים? התנגדות. גם ילדים? גם ילדים. מה משפחת פוגל, למה לא שמעתי אז התנגדות? זה מחוץ לאסלאם. עכשיו, אסור לאנוס. ואם אתה רוצה לשחרר את המאבק שלך הלאומי, זה לא עובר דרך אינוס. לכן, מקיר לקיר, ואני דיברתי עם אנשים, גם מעזה, וגם פלסטינאים מרמלה ומהשטחים, כולם במבוכה. מה זאת אומרת? מה זה כל דאש, מה שעשו דאש? דאש? זה לא אסלאם? בתקשורת וברוב הערבים חושבים שדאש יצור ישראלי, רק שתדע. בסדר. אבל אומרים שזה לא האסלאם. לא, זה לא האסלאם. לקחו כל מה שעשו ליזידיות וכל זה, שפחות מין וכל הדבר הזה, זה אסלאם. אומרים זה לא אסלאם, זה קונספירציה נגד האסלאם. אונס, בסוריה, כל הסיפורים. קונספירציה נגד האסלאם. במקרה של הילדה, מסכנה אורי, בגלל שאנס אותה, אז הוא איבד את התמיכה, לא תהיה לו משכורת, לא יהיה... ולרצוח אותה זה בסדר? כי אתה אומר שלפי הנביא, דברי הנביא, אל תתעסק עם ילדים ועם נשים. אז אם אני מבין אותו נכון, את הנביא, זה לא רק אינוס, זה גם לא לרצוח נשים. תרצוח את הגברים. נכון. אבל למה לרצוח אישה? מנסים, יש כמה אנשים מנסים להגדיר אותה כחיילת. פה הקאץ'. מנסים להגיד, זאת חיילת. והיא לא חיילת. היא לא חיילת. אז חיילת, כביכול, מותר לרצוח. אבל הוא איבד את הכל, לא תהיה לו משכורת. לא תהיה לו משכורת? לא, לא, לא. לא תהיה לו משכורת. יש מועדון האסיר, אף הוציאו הכחשה רשמית. אבל, הפלסטינים שותקים. לא, אין דברי הלל, אבל אין גינוי מצד שני. מה אתה חושב אבל שההתייחסות ברחוב לצורך העניין לא אוהבים את זה? או שאומרים אלה האויבים, צריך לעשות להם הכל, לאנוס, להרוג, לרצוח, להרוג? שואל אותך מה דעתך, אתה פוגש הרבה אנשים. תראה, אני לא כל כך בטוח, אני לא כל כך בטוח בתשובה שלי, כי אני לא דיברתי עם המון אנשים, אני לא דיברתי עם הצעירים, אבל לדעתי הם נגד. הרוב הוא נגד... נגד האונס או נגד הרצח? נגד האונס ולרצוח, ובוודאי לתעלל בגופה, זה גם נגד האסלאם. לא, לא, לא הייתה שם התעללות בגופה, עד כמה שאני יודע. תגיד, אוקיי, משלחת פלסטינית שרוצה לבקר את המשפחה של הנרצחת זיכרונה לברכה, מה זה? רגע, גם פה יש הטעיה. עיריית תקוע, אצלהם, ברשות הפלסטינית, הוציאה פוסט וקראתי אותו, היא הכחישה מכל וכל, כל מעורבות ב... אתה מדבר על תקוע, כפר הפלסטיני. כן, תקוע. כן. תקוע. הכחישה כל מעורבות בנושא משלחת שיצאה לנחם. לא, לא, הייתה משלחת, הייתה משלחת, הוא לא יכול להיות שלא מתקוע. אבל זה לא מתקוע. היה מחוסן, מי שדיברתי איתו ברדיו. רגע, זה מארגון פרטי תג מאיר, וזה אנשים פרטיים פלסטינים. לא קשור לרשות הפלסטינית, הרשות הפלסטינית לא גינתה ולדעתי לא תגנה. אז אין, שלא להתייפייף, אין גינוי. רגע, אבל אם מתנגדים לזה, אז למה לא לגנות? אני לא מבין, כאילו, אתה אומר, זה לא מקובל. לא מקובל. אבל לא מגנים. אבל לא מגנים, כי הם לא רוצים... בלי קשר, זה מעשה של איש אחד שעשה. הם לא רוצים להיות קשורים לנושא הזה. אתה אמרת על רצועת עזה שצריך להכריז עליה כאזור הסגר בינלאומי? International Quarantine Zone. אתה יכול להסביר לי מה זה, כן. מה זה אומר הדבר יש הזה? יש מושג שהשורשים שלו מימי הביניים, כאשר הייתה איזה מחלה, או כאשר איזה פיראטים השתלטו על איזה אי, היה מושג להטיל Quarantine Zone על השטח הזה. והמושג הזה השתרש בחוק הבינלאומי, וישנו בחוק הבינלאומי, ונעשה שימוש בו.
פרנקלין רוזוולט רצה לעשות, אבל ג'ון קנדי עשה שינוי. למה אתה מציע לעשות את זה עכשיו על רצועת עזה? צריך להתנתק באופן מוחלט מהדבר הזה שנקרא עזה. אנחנו לא צריכים לממן את האויבים שלנו, לסגור את המעברים. לסגור את המעברים. אתה מכיר את הגישה בישראל שאומרת לך שאתה בעצם יצרת פה גטו? אני לא מסכים עם הגישה הזאת כמובן, בעיניי זה טירוף, אבל אני שואל אותך, אתה יצרת גטו, אתה אחראי, אתה צריך לתת להם חשמל, מים. מי אומר את זה? יש פה אנשים שמכניסים אותם לטיפול רפואי. אלה האויבים של ישראל שאומרים את זה. אלה האויבים של ישראל שאומרים את זה. אנשים את זה גם בתוך ישראל אומרים את זה. אלה הם מנותקים מהמציאות, לא מבינים מה שהם אומרים. זה יכול לקחת עשרות שנים, 50 שנה, אנחנו צריכים לממן את עזה, לתת תחמושת לאויב שלנו. אבל רצו לעשות את זה, זה לא, לא, זה לא הסתייע. זה, לא עשו את זה באופן חוקי. עכשיו, האום הטיל הסגר על עיראק, כאשר, על קווייד, כאשר עיראק כבשה את קווייד. יש דבר כזה, למה שלא להשתמש פה? איך זה יפתור לנו את הבעיה עם חמאס? מה, הם לא יוכלו לראות טילים עם מעבר רפיח יפתוח? לא, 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 רגע, יריד, זה לא מונע ירי טילים. זה מנתק אותך, הוא אומר שאתה מתנתק. אם חיזבאללה יורה עלינו, לא נגיב? נגיב. אם הסורים יורים עלינו, לא נגיב? נגיב. אם חמאס יורה, לא נגיב? נגיב. פה אנחנו מתנתקים באופן מוחלט. סוגרים את כל המעברים. אין מקרים הומניטריים. מי אמור להחליט על זה? שמעתי שאתה מקורב לראש הממשלה, תעבירו את התוכנית. תעבירו את התוכנית. זה ממשלת ישראל אמורה או ממשלת ישראל? היא צריכה להכריז האזור הזה קוונטין, 40 ימים. אוקיי, כלומר, בלי מים, בלי חשמל, בלי מעברים. לא, לא, לא קשור למים. קודם כל פוליטית להתנתק ולהביע נכונות להתנתק. מים וחשמל ידונו אחר כך. רגע שנייה, מה אתה אומר על מה שהוא אומר? זה ברור שזה עושה רציונל, אתה חושב שישחררו אותנו וזה יגידו שתי משפחות מי ישחרר אותנו? ופה עם היהודה והם צריכים קשר ליהודה ושומרון וברור שהוא צודק מצרים צריכה לטפל בזה סוגר וזורק את המפתחות לים ובזה נגמר הסיפור הערבים צריכים לטפל בערבים טוב, טוב, תראו לי לסיים, שימלא עורך צורק, המטוס נוחת אדי כהן, תודה שבאת תודה רבה תעביר את זה לראש הממשלה יפה, אני אדבר בזה נתניהו